שלום, כאן ליאור מקריפטוביט. אתם צופים בסרטון הראשון בסדרת סרטוני הדרכה על ביטקוין, והיום אנחנו נעשה את הצעד הראשון שלנו בביטקוין, והוא להוריד ולהתקין את הארנק הדיגיטלי. אוקיי, אז מה זה בעצם ארנק דיגיטלי? ארנק דיגיטלי, כמו שהשם שלו מרמז, הוא ארנק להחזקת מטבעות דיגיטליים. מדובר בעצם בתוכנה שמותקנת על גבי המחשב שלנו, או הטלפון הנייד במקרים מסוימים, ומאפשרת לנו להחזיק, לקבל ולשלוח מטבעות דיגיטליים. היום כבר קיימים כמה סוגים של ארנקים שונים להתקנה על המחשב. אנחנו נשתמש בארנק שנקרא מולטיביט. אם תרצו בעתיד ללמוד עוד על סוגי ארנקים, אתם יכולים להיכנס לאתר bitcoin.org ולחקור שם עוד, או לאתר קהילת הביטקוין הישראלית. אוקיי, יש כמה סיבות שבגללה אני בחרתי להשתמש במולטיביט בסרטון הזה, והן א', מולטיביט הוא ארנק ביטקוין מהיר יחסית לארנקים אחרים, שזה תמיד טוב. ב', ניתן לנהל במולטיביט כמה ארנקים נפרדים, שזה בניגוד לארנקים אחרים בהם כל היתרה שלכם תמיד מרוכזת לארנק אחד. אתם תבינו יותר מאוחר מה זה בדיוק אומר. ואפילו יותר מזה, במולטיביט ניתן לנהל כמה כתובות מתחת לכל ארנק. יתרון נוסף, במולטיביט אין צורך להוריד את קובץ הבלוקצ'יין, ולאלו מכם שלא יודעים מה זה הבלוקצ'יין אני אסביר בקצרה. הבלוקצ'יין הוא קובץ שמכיל בתוכו את כל העסקאות שאי פעם בוצעו ברשת הביטקוין. הוא גם בעצם המפתח לקיום הביטקוין והסיבה שהוא כל כך בטוח לשימוש. אני ממליץ לכם, בלי קשר לסרטון הזה, להרחיב וללמוד עוד על הבלוקצ'יין בפרק שהכנתי על קריאת ביטקוין באתר. אתם יכולים למצוא את זה כאן, בקריאת ביטקוין, איך זה עובד, יש כאן הסבר יחסית מפורט. טוב, אז כמו שאמרתי, במולטיביט אין צורך להוריד את הקובץ למחשב שלכם, וזה אולי נשמע זניח, אבל הסיפור הזה כבר מתחיל להיות משמעותי. הסיבה היא שככל שרשת הביטקוין גדלה, כך גם הקובץ גדל, והיום אנחנו מדברים כבר על קובץ בנפח של משהו כמו 20 ג'יגה. ככה שגם עם אינטרנט מהיר ומחשב טוב יכול לקחת לכם משהו כמו 20 שעות להוריד אותו. סתם זה תופס מלא מקום בהארד דיסק, והאמת היא שאתם לא ממש צריכים את זה. מה שמולטיביט עושה זה להשתמש בבלוקצ'יין שיושב על שרת מרוחק והיא חוסכת להם כל הכאב ראש. בגדול אפשר להגיד שמולטיביט הוא הארנק שהכי מתאים למשתמשים מתחילים בביטקוין, ואם אתם רואים את הסרטון הזה כנראה שאתם בדיוק כאלה. טוב, אז בואו נתחיל. השלב הראשון הוא כמובן להוריד ולהתקין את תוכנת הארנק. אנחנו ניכנס לגוגל ונרשום כאן דאונלוד מולטיביט. כאן נבחר בקישור לאתר הראשון multibit.org, וכאן בצד ימין אנחנו יכולים לראות את הקבצים להורדה. אני מתקין את מולטיביט על ווינדוס, אבל אם אתם פועלים על מערכת הפעלה אחרת יש לכם כאן עוד אפשרויות. נלחץ עליו והקובץ כאן כמה שניות יורד. אוקיי. נפעיל את ההתקנה. נאשר כאן את כל מה שהם רוצים לאשר. Next. אוקיי, אתם אמורים לראות את האייקון הזה. ככה נראה האייקון של מולטיביט. ובואו נעלה את הארנק. ואני רק שנייה אגדיל אותו כאן. אוקיי, אז ברוכים הבאים לארנק הדיגיטלי שלכם. אני יודע שזה לא נראה הדבר הידידותי ביותר בעולם במבט ראשון, אבל אנחנו נעבור עליו טיק טק ואתם תראו שהוא דווקא די קל ונוח לשימוש. הדבר הראשון שאני רוצה לעשות אחרי ההתקנה זה קודם כל להעביר את שפת התצוגה לעברית. אנחנו נעשה את זה על ידי בחירה בתפריט View ונלחץ כאן על Preferences, וכאן בשפה אפשר לבחור Hebrew וללחוץ כאן למטה Apply Changes. אוקיי, נסגור את המסך הזה ונתחיל מההתחלה. אז מה שאתם רואים מולכם הוא הארנק הדיגיטלי שלכם. ניתן לראות כאן בצד ימין למעלה את מאזן הביטקוין הנוכחי שלנו, שכרגע כמובן עומד על 0. מתחת למאזן אפשר לראות את רשימת הארנקים שלנו, שכרגע מורכבת מארנק אחד, איזשהו ארנק ברירת מחדל של המערכת, אנחנו כבר נטפל בזה. למעלה כאן בצד שמאל אתם יכולים לראות את שער החליפין הנוכחי של הביטקוין, כפי שהוא מופיע
בבורסת ביטסטמפ. אנחנו יכולים גם את זה לשנות, ועוד מעט נראה איך עושים את זה. ופה למטה, בצידו התחתון של המסך, אתם רואים את הלחצן הזה שמראה מקוון. הכוונה היא לאונליין, ומאוד חשוב שהארנק שלכם יהיה תמיד במצב אונליין, ומעודכן לתאריך של היום. אני אסביר גם על זה יותר בפירוט בהמשך. הדבר הראשון שאני רוצה להראות לכם הוא איך יוצרים ארנק חדש ומגנים עליו עם סיסמה. אז בואו נתחיל בלחיצה על תפריט קובץ, ולחיצה כאן על ארנק חדש. בחלון כאן שנפתח, אנחנו נבחר את שם הקובץ של הארנק ואת המיקום שנרצה לשמור אותו בו על המחשב. אני פשוט אשאיר את זה כאן במיקום שהתוכנה פתחה עבורי. בואו נקרא לארנק הזה My First Wallet, כי זהו הארנק הראשון שלנו כמובן, ונלחץ Enter. אפשר לראות שנוסף לי כאן ארנק חדש לרשימה, זה הארנק שיצרנו הרגע. כרגע מכיוון שלא נתנו לו עדיין תיאור, מופיע כאן תיאור ברירת מחדל, תיאור הארנק שלך. אנחנו יכולים לעמוד כאן על התיאור, פשוט לסמן אותו ולתת לו שם חדש. נקרא לו הארנק הראשון שלי. אוקיי. שימו לב שהתיאור של הארנק לא חייב להיות זהה לשם הקובץ של הארנק. אנחנו קראנו לו באנגלית My First Wallet, וכאן הארנק הראשון שלי. התיאור יכול להשתנות בקלות, כל פעם שנרצה פשוט לעמוד עליו ולתת מה שאנחנו רוצים. לעומת זאת, הקובץ שמכיל את הנתונים של הארנק הוא תמיד אותו קובץ, וכאשר בוחרים בארנק מסוים, כמו שאני נמצא כרגע על הארנק הזה, אתם יכולים לראות כאן למעלה את שם הקובץ והמיקום שלו במחשב. טוב, בואו נפתח עוד ארנק, ארנק חדש, נקרא לו My Second Wallet. בסדר, ובתיאור שלו נעשה את אותו תהליך ונקרא לו הארנק השני שלי. אוקיי, אז יש לנו כרגע ברשימה 3 ארנקים, השניים שהרגע פתחנו, וארנק ברירת המחדל של המערכת. שימו לב, אנחנו עוברים מארנק לארנק פשוט על ידי לחיצה על הארנק שאנחנו רוצים. תראו שהארנק הבהיר יותר הוא הארנק הפעיל. אפשר לראות כאן גם את הקובץ משתנה. מיד אחרי פתיחה של ארנק, ולפני שאנחנו מפקידים אליו כסף, הדבר הראשון שאנחנו עושים הוא להגן על הארנק בסיסמה. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו הולכים כאן לתפריט קובץ, עומדים על הארנק שאנחנו רוצים כמובן, לוחצים על, אני אעשה את זה פה, על הארנק הראשון שלי, קובץ ואוסף סיסמה. כאן אנחנו מקלידים את הסיסמה, וחוזרים כאן על הסיסמה ומוודאים שהיא זהה, ולוחצים להוסיף סיסמה לארנק. אתם אולי שואלים מה הסיבה שהוספתי סיסמה לארנק לפני שיש בו ביטקוין, אז ההסבר הוא די פשוט, אפשר לסגור את זה. בגדול ככה, אם תחכו עד שיהיה ביטקוין בארנק ורק אחר כך תכניסו סיסמה, מה שזה בעצם אומר זה שיהיו כמה שניות, אולי דקות, תלוי כמה זמן ייקח לכם, שבהם הארנק שלכם לא יהיה מוגן. ואם יש לכם על המחשב איזושהי תוכנת מעקב זדונית שאתם לא מודעים אליה, יש סיכוי שלפני שתספיקו למצמץ, הכסף שלכם ייגנב מהארנק. וחוץ מזה זה לוקח 2 שניות, אז לא להתעצל. מהרגע שהוספנו את הסיסמה, ניתן לראות כאן שיש לנו אייקון קטן של מנעול על הארנק. בואו נעשה את אותו דבר גם לארנק השני. נעמוד עליו, קובץ, אוסף סיסמה. ונחזור עליה. אוקיי. בסדר, אז עשינו את זה ונסגור כאן את החלון. בואו נמשיך. עכשיו בואו נגיד שאני לא רוצה את הארנק הזה. בסדר, טעיתי בשם של הקובץ, הארנק סתם ריק ומפריע לי, או מכל סיבה אחרת שהיא. ניתן לסגור את הארנק ולמחוק אותו מהרשימה בצורה הפשוטה הבאה. אנחנו בוחרים את הארנק, מה שעשינו כרגע. נלחץ על קובץ, סגור הארנק, והוא נעלם. חשוב שתדעו שהפעולה הזאת לא מוחקת את הארנק, אלא פשוט מורידה אותו מהתצוגה, ככה שאם בטעות סגרתם ארנק עם ביטקוין בתוכו, אין סיבה להתחיל להיכנס ללחץ. כל מה שצריך לעשות הוא פשוט ללחוץ בתפריט קובץ שוב, לבחור בהפתח ארנק, ולמצוא את שם הקובץ, שם הארנק שסגרתם, הארנק ברירת מחדל במולטיביט.
זה הקובץ הזה, בואו נעשה לו open, ייקח לו איזה שנייה להסתנכרן והוא חוזר לרשימה. אבל באמת בואו נוריד אותו כי הוא סתם מפריע. תן לו שנייה לסיים. אוקיי, קובץ, סגור ארנק. טוב, אז יצרנו לנו ארנקים, הגענו עליהם בסיסמה וראינו איך סוגרים ארנק ואיך פותחים אותו בחזרה. בואו נראה מה עוד אפשר לעשות כאן. על כל אחד מהארנקים שיש לנו פה ברשימה, אנחנו יכולים לראות נתונים או לבצע פעולות בלשוניות האלו כאן. בלשונית עסקאות, זו שאנחנו נמצאים עליה כרגע, אנחנו נראה את כל העברות הכספיות שביצענו בארנק הספציפי הזה, בין אם זה כסף שנכנס או יוצא, כרגע כמובן אין עסקאות לראות. בלשונית בקשה ניתן לבקש תשלום ביטקוין, ובלשונית שלח ניתן לבצע שליחה של ביטקוין לארנקים אחרים. תמתינו עם זה טיפה, אנחנו נרחיב על כל האפשרויות האלה בסרטון הבא, בסרטון נפרד. טוב, בואו נעבור כאן על עוד כמה דברים. בתפריט תצוגה. עסקאות, זו הלשונית הזו של עסקאות שהרגע עברנו עליה. תרשימים, כאן נוכל לעקוב אחרי ההתפתחות של היתרות שלנו ב-30 האחרונים כשתהיה לנו כזו. הודעות, כל מיני הודעות מערכת, לא אמור לעניין אתכם במיוחד, וההגדרות זה המסך שבו ביקרנו קודם כששינינו את השפה של המערכת. טוב, כאן אפשר לשלוט בכל מיני הגדרות של המערכת, הגדרות תצוגה בעיקר, אז כמו שאמרתי אפשר להחליף כאן את השפה, אם אתם ממש נסחפים אתם יכולים להחליף גם את הפונט ואת הגודל ואת הצורה של הטקסט. אפשר לשנות כאן את המראה של הארנק, אני אוהב את נימבוס כאן, עוד מעט תראו איך זה נראה. כאן טיפה יותר למטה, תיקר מטבע ושער חליפין, זה החלק שאחראי לכל הדבר הזה כאן. אתם רואים פה שער חליפין מגיע מבורסת ביטסטמפ, בלחיצה אפשר להחליף, ובאיזה מטבע אנחנו רוצים לראות את שער החליפין. כאן אפשר להוסיף ולראות שורה שנייה. אני ממליץ לכם בשביל לראות את שער הביטקוין בשקלים לבחור באפשרות של Open Exchange Rates, וכאן אם אנחנו נגלול למטה אנחנו אמורים למצוא אותו ILS. בסדר, עכשיו כדי שנוכל לראות את התצוגה בשקלים צריך לעשות עוד משהו קטן. אתם צריכים ללחוץ כאן על קבלת מזהה יישום, ובאתר הזה שכבר ייפתח לנו צריך לפתוח כאן אצלם איזשהו חשבון חינמי ולקבל קוד מזהה. פשוט תזינו כאן את כל הנתונים, זה חינם. בסיום התהליך תקבלו איזשהו קוד, ואת הקוד הזה אתם צריכים להדביק כאן, ותוכלו לראות כאן עוד שורה עם השער בשקלים. כשסיימנו אנחנו עושים אחרי שינויים. שימו לב, טיפה השתנתה פה התצוגה, ככה יותר יפה, לא? נסגור כאן גם את ההגדרות. בגדול אתם רואים אני סוגר כאן את הלשוניות שנפתחות. כל לשונית שאפשר לסגור אפשר לפתוח עוד פעם, ואת מה שאי אפשר לסגור פשוט אי אפשר לסגור. אז זה בסדר. אוקיי, מה עוד? עוד דבר אחרון שהזכרנו כאן מקודם, פה למטה בצד ימין המצב מקוון. תראו שאני עומד על זה כאן, נפתח איזה חלון. חשוב מאוד שהארנק תמיד יהיה אונליין ומעודכן התאריך של היום. אתם יכולים, כמו שאמרתי לפני שנייה, לראות את מספר הבלוקים והעדכון של התאריך האחרון, ואפשר לראות שאנחנו באמת מעודכנים. מה שהדבר הזה אומר זה שאנחנו מעודכנים מול הבלוקצ'יין של ביטקוין. אני מזכיר, הבלוקצ'יין הוא קובץ העסקאות הכולל של כל העסקאות שנעשו אי פעם בביטקוין, ממנו נגזרות גם כל היתרות בכל ארנקי הביטקוין בעולם. מבלי לרדת עכשיו ליותר מדי לעומק הפרטים, אתם צריכים לדעת שאם הארנק שלכם לא מסונכרן עם הבלוקצ'יין, יש איזשהו סיכוי שהיתרות שאתם רואים כאן בארנק הן לא יתרות נכונות. זה לא אומר שהן בהכרח לא נכונות אם הארנק לא מסונכרן, אבל יש סיכוי שמשהו השתנה בארנק ואתם בכלל לא מודעים אליו, וזה אף פעם לא טוב. בקיצור, שיהיה מעודכן. אם מאיזושהי סיבה אתם רואים שהתוכנה כאן לא מתעדכנת, משהו נראה לכם תקוע, או שאתם יודעים בוודאות שמישהו שלח לכם ביטקוין מזמן והם עדיין לא מופיעים בארנק, אפשר לבצע איפוס ידני של הטעינה מול הבלוקצ'יין. כאן אנחנו נבחר בלשונית כלים, ואיפוס עסקאות ובלוקצ'יין. נלחץ כאן. עכשיו מה שקורה זה שהתוכנה מתחילה מההתחלה את תהליך הסינכרון של הארנק. אפשר לראות עוד שנייה, הנה את ההתקדמות באחוזים, וכשנגיע ל-100% הארנק יהיה מסונכרן והיתרות יוצגו כמו שצריך. מן הסתם כאן במקרה שלנו ה-0 יישאר 0, אז זה לא ממש משנה.
טוב, זהו בינתיים, זאת הייתה הסקירה הראשונית על הארנק הדיגיטלי. לסקרנים שביניכם אני ממליץ לחקור עוד אפשרויות בארנק. אתם יכולים להיכנס כאן לתפריט העזרה, ובתוכן העזרה להיכנס, יש כאן כל מיני שאלות ותשובות ועוד מידע מועיל. אתם כמובן מוזמנים גם לאתר קריפטוביט, להמשיך לקרוא וללמוד עוד על הביטקוין ולהתעדכן בחדשות. בסרטון הבא אנחנו נראה בלייב איך שולחים ואיך מקבלים ביטקוין, ואיך מוודאים גם שהעסקאות האלה עוברות בהצלחה. אם יש לכם הערות, שאלות או בקשות, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר באתר. תודה רבה שצפיתם, ולהתראות בסרטון הבא.